פשוט הופיע לי בחיים יום אחד, הנושא הזה, ביררתי עליו, וכאילו, אני בדרך כלל לא הולך מהר על דברים, אבל זה אמרתי, יאללה. הרגשתי צורך כזה, בכללי, כאילו השתניתי חד משמעית, לדעתי. אני חייל משוחרר. הייתי בצוק איתן. היה לי שם אירוע לא נעים, שמעת אולי הדר גולדין וכו'. אז הייתי ליד, כאילו, חברים קרובים שלי, וזה משהו שמשפיע עליך. לפני שנתיים זה היה, וזה כאילו כל יום עדיין. זה משהו שליווה אותי לאורך כל הקורס. העניין הזה של, דיברנו על טאץ' טיים ריליס וכו', וזה, אז גם חיפשתי את הנקודה הזאת. זה כן קצת משפיע. זה גורם לי לשנות דפוס חשיבה שלא חשבתי שישתנה. כאילו, אני קיבלתי כזה סוג של זה הולך להיות כל החיים. עכשיו אני כאילו, אני לא יודע איך, כי עוד פעם, אני לא רואה בזה טוב, אבל זה לא יהיה רק רע בוודאות. כאילו, עכשיו אני יודע את זה. זה הדבר הכי גדול מהקורס בינתיים. כשאתה יודע כל מיני דברים, אז אתה לא יכול שכבר להתעלם מהם. אז זה כבר מופיע לך בכל פעם בחיים, כל סיטואציה. על עצמי, אני כזה, מודעות עצמית הרבה הרבה יותר גבוהה. מאיפה הרגשות שלי באים, מה הם, ופה זה משהו אחר, זה הבסיס, זה השורש. אז אתה לא יכול להתעלם מזה. זה באמת היה הדבר הכי גדול.